אחד העצות שהיום אנחנו ברוך השם זוכים לשמוע מרבים שמאוד מתחסים בזה, שהרב ברלנד שליטה אמר להגיד כל יום שבע תיקון הכללי. אמנם זה הרבה פעמים לא קל, אבל צריך לדעת שאנחנו במצב של מלחמה. היום אנחנו לא במצב רגיל, זה מלחמה רוחנית, זה מלחמה נפשית, זה מלחמה במוח, זה מלחמה בלב, זה מלחמה בכל הגוף, מרגישים את כל מה שעובר היום, וכל יום ויום אנחנו רק רואים איך זה הולך ומתעצם. לכן, העצה הזאת, השבע תיקון הכללי, זה אחד העצות החזקות של הדור שלנו, להכריח את עצמנו, להתחבר בכל דרך. כמובן, מי שלא יכול, שיעשה שתי תיקון הכללי, עיקותי תפילות, תהילים, לא משנה. העיקר זה לאחוז במידת התפילה, ועל ידי זה, בזכות התפילה, הקדוש ברוך הוא בעצמו יציל אותנו. לא אנחנו נציל את עצמנו, הוא יציל אותנו. אתמול סיפר לי מישהו, סיפור נפלא מאוד, סיפר על חבר שלו שהיה במצב מאוד מאוד קשה, מכל הבחינות, רוחנית, נפשית, גופנית, והיה במצב מאוד מאוד קשה, עד שהוא היה עבוד. זהו, החבר היה עבוד. לא, אין לו שום יצא איך להחלץ. הוא סיפר לי שמרוב שהוא היה עבוד, הוא נכנס למיטה ואמר לקדוש ברוך הוא, רק אתה יכול להציל אותי. באותו רגע שהוא אמר את המילים האלה, שזה היה בשיא התמימות והפשיטות מרוב מה שעבר עליו, הוא סיפר לי איזה ניסים, מיד אחרי זה השתלשלו כאלה ניסים. מדוע? כי הקדוש ברוך הוא אומר, בואו אליי ואני אלחם בשבילכם עם פרעה. ועל זה נאמר, הנני עליך פרעה התנים הגדול יושב בתוך יעוריו. הקדוש ברוך הוא אומר את זה לפרעה, הנני עליך, אני לכם בכוחות של היצר של עכשיו, אני לכם. רק מה הוא רוצה, מה הקדוש ברוך הוא דורש מאיתנו? בואו אליי, בואו תבקשו ממני שאני לכם, אני לכם.